נכנסים פה ביום, נכנסים ללחימה, בסדר, ללחימה, לא פחות מזה, זה אומר שכל העיר ערה, זה אומר שיודעים כבר שאנחנו מגיעים. הנה, זה השכונה של המעצר. מוכנים לבידוד הגפיבי מתוך הכלים, זורקי אבנים משמאל, יהיו במוכנות לירי פרטים מול אויב ודאי. ירי פרפריאלי. הופה, הופה. חבר'ה, מצד שמאל. כל מה שיבוא נחתור מהמגר ונצא. בעוד פחות משעתיים מחבלים יירו לעבר הלוחמים הללו מסיירת גולני, והם יודעים זאת היטב. כמעט כולם כאן היו כבר תחת אש בשכם או בג'נין, למרות שחלקם לא עברו מחצית משירותם הצבאי. עד לפני שנתיים הם היו נכנסים למבצע בג'נין עם צוות אחד גג שניים. היום הסדק הוא כפול. אנחנו במוצב ג'למה, ממנו יוצאות רוב הפעולות של צהל לבירת הטרור ג'נין. אמצע הלילה, הכנות אחרונות למבצע שיצא לדרך באור ראשון. אומרי, אק שלמה, צא את אומרי. אק שלמה, מה המשמעות אבל של אק שלמה? זה מאפגניסטן. הקצין שיוביל את הפעולה הוא מפקד הצוות הצעיר, סגן אומרי אק שלמה, שזכור לציבור מהסרטון הוויראלי הזה. תשאו להורים שלכם היום בערב. תגידו להם, אני לא יודע מה אתם רואים ברשתות החברתיות או בפייסבוק או בטלוויזיה, אבל הכל זה בולשיט. עם ישראל פה מאוחד מתחת לאלונקה. הוא גר בגבעתיים ומרבית לוחמה ומהפריפריה הגיאוגרפית או חובשי כיפות, אבל מבחינתו הפילוג שבעם יישאר מחוץ לכותלי המחנה. הוא גם דואג להראות לפקודיו את המאמר הזה של רון בן ישי, שחלילה לא יתבלבלו או יטעו, גם במבצע אליו ייצאו בעוד כמה דקות לתפוס את אחד מבחירי הג'יהאד האיסלאמי בעיר המסוכנת ביותר בגדה. בקלחת הרותחת הזו מצא עצמו מפקד סיירת חרוב שקיבל אחריות על הגזרה. הרעיון עם מפקד סיירת חרוב נערך לפני מבצע בית וגן, בו החלל היחיד לצהל נהרג מאש כוחותינו. כל פעולה התקלת בהתנגדות של סיירות חמושים שיורים ומפעילים מטענים מכל הכיוונים, גגות, מהרחוב, מחלונות, מרחבים. בתעסוקה הקודמת שלנו פה, כניסה לג'נין הייתה אירוע חריג מאוד. היום אנחנו נכנסים לג'נין פעמיים, שלוש בשבוע. נכנסים לשם גם במחירים מאוד מאוד גבוהים של סיכון כוחותינו. אני חושב שזה יותר דומה לדברים שאנחנו מכירים מהתקופה של האינטיפאדה השנייה או שלהי האינטיפאדה השנייה. הוא הגיע לחטיבת כפיר מיחידת הקומנדו של חיל האוויר של דאג, ובג'נין הוא פיתח עם לוחמיו יכולות חדשות כדי לצאת מכל קרב ללא נפגעים בקרב החיילים. האגוז שהכי קשה לפיצוח הוא המבצר של ג'נין, מחנה הפליטים שלה, ומפקד הסיירת למד להכיר כל סמטה בה. מחנה הפליטים בג'נין הוא צפוף, הוא צר. יש בו כמות מאוד מאוד גדולה של חמושים. אני חושב שיש פה תהליכי עומק. בסוף לצעיר תושב מחנה הפליטים, מה יש לו בחייו? לדעתי לא הרבה, ומגיע. הכסף הזול מגיע בתמורה למעשה טרור. בתיעוד הזה שנחשף כאן לראשונה נראה קרב של לוחמי סיירת חרוב עם חמושים בתוך מחנה הפליטים. בריקדות שמבצרות את הכניסות, עשרות מצלמות אבטחה לזיהוי כוחות צהל, מערכת צופרים להתראה מכניסות הכוחות ואפילו מנהרות נשק שנחשפו במבצע בית וגן. נשק באיתור! נשק באיתור! נחלסתי באמיתי! אמיתי, קרלו! זה לא שני מחבלים על הזיג. זה קבוצות של 10, 15, 20 חמושים. כמה מזה זה תחבולות והונאות בכל מבצע? כן. אני לא חושב שיש פה כפר בגזרה שאנחנו עובדים בו בלי איזושהי תחבולה. האויב לומד אותנו ואנחנו עובדים אותו. שש בבוקר חזרה למוצב ג'למה, ליד כביש חיפה ג'נין הישן, בין עמק ישראל וערי הגלבוע לפאתי השומרון. סוף סוף מתקבל האור הירוק מחטיבת מנשה,
והצוות של עומרי מוביל את שיירת 12 רכבי הטיגריס והפנתר שיוצאים מהמוצב. רגע אחד מזקק פה את התמונה כולה של ג'נין. כוח צהל יוצא לפעולת מעצרים בעומק השטח הפלסטיני, ומולו אלפי פועלים פלסטינים במעבר שעושים את הדרך ההפוכה לעבודה בישראל. אנחנו עולים על ציר גולדו. יופי, יאללה, כולה עכשיו שיח עדו. אנחנו מבטחים את עצמנו, יש לנו חרכי ירי בתוך הכלי. אנחנו רשאים כמובן לראות על חמושים בלבד, ודאים, להסרת הסכנה. יכול להיות שהגיעו לפה חמושים שירו אותם. היום אנחנו פה, כאילו... בטח. עומרי ולוחמיו כאן משדרים ביטחון גבוה, החייל שמאחוריו מסייע בניווט אל היעד בשכונה הדרומית של ג'נין. זהו מבצע משולב עם צוות מסתערבים שפועל לעצור במקביל מבוקש אחר בעיר. הייתה הסתכלות בבית של ימ"ס, כרגע מטפלים את האירוע בסיר לחץ. המחבל שלנו יצא מהבית, עושים עליו רשת"ג רשת דיג. דרכו אחרי שלנו כאן בטיגריס. מתבקש לתת חיפוי וביגוד לכוח המסתערבים שהסתבך בקרב יריות עם המבוקש שלהם, ולכן כרגע אנחנו נכנסים לתוך ג'נין, עוברים במספר צמתים שבהם יש ירי לעבר הכוחות, אבל היעד שלנו הוא עמוק לתוך העיר ג'נין. מסקנה שהמעצר חוזלש. מאכזב? בטח. אתה משקיע משהו יום שלם, אתה לא ישן כבר הלילה, כל הזמן עובד. על הפרטים הקטנים, חושב על כל דבר, כל אפשרות שתהיה. מה לעשות, כמה זה קורה. אבל מאכזב, כשאתה... אתה חושב שתחזרו לפה? מישהו יתפוס אותו? אני בטוח. דווקא מבצע בית וגן בסוף חודש יולי עשוי לסמן נקודת מפנה חיובית. אחרי שצהל הרס את כבישי מחנה הפליטים הממולכדים במטענים, ו-46 מבנים של תושבים נפגעו מהירי הרב, ברשות הפלסטינית החלו להתעורר. המנגנונים חזרו לפעול בחלק מהמקומות בעיר, תשתיות חשמל, מים וביוב חדשות מותקנות במחנה, עשרות בתים משופצים, ואפילו המשטרה הפלסטינית חזרה לאכוף את החוק והסדר. בשבתות האחרונות נרשמה כניסה של כ-8,000 מכוניות השייכות לערביי ישראל לקניות בג'נין, בנתון שמתקרב לשיא משנת 2019, 11,000 מכוניות בשבת נתונה. ישראל יזמה פרויקטים נוספים לעידוד הכלכלה בג'נין, בעיקר במחנה הפליטים. במקביל, צהל חזר לפעול בתוך מחנה הפליטים. שני הצדדים מבינים כעת היטב. קריסת ג'נין תסמל לתחילת סופה של הרשות הפלסטינית בגדה ועליית שליטתו של חמאס בערי יהודה ושומרון. בינתיים מנסים לקנות פה עוד זמן, להרוויח עוד כמה חודשים של שליטה יחסית במצב הנוכחי, שלא יגיע רגע ההתפרקות והכאוס. הייתי רוצה להיות אופטימי ולהגיד לך שיפרוץ השלום, אבל אני חושב שזה רק ילך ויהפוך למורכב יותר. אני לא רואה משהו שהופך כרגע את המגמה הזו. ולנו אין ברירה, אנחנו חייבים לנצח.